בוקר טוב מברצלונה, היום השני לתערוכה. למעשה אנחנו כבר שלושה ימים בעבודה, כי יום ראשון הוא יום מקדים, יום לפני. אז היינו בבלקברי ונוקיה וסוני ובאירוע של סמסונג, אומנם במכשיר אבל מכשירים אחרים, ובאלג'י כמובן ובוואוי, והיום במייזו ובאופו ועוד מלא חברות אחרות שאני מתנצל אם שוכחתי, אבל הרבה דברים ואת כולם העלינו באתר. היום אנחנו ננסה לחפש את הדברים הטיפה שונים והמיוחדים יותר, יותר להתמקד בטכנולוגיות. רואים כאן המון, כל מה שקשור לטכנולוגיית הדור החמישי, ה-5G, כולם רוצים להיות מחוברים, ולהיות מחוברים צריך תעבורה גבוהה ומהירה. אז 5G זה נראה כאילו הדבר הכי חם שכאן. כל הנושא של ה-VR ו-AR טיפה ירד, אבל כולם מציגים. דבר נוסף שרואים פה הרבה זה מכוניות, מכוניות, מכוניות. כולם מציגים מכוניות, הרבה חברות ראינו פה כמו סיאט ופורד ויגוארים ופז'ו, עם המון שיתופי פעולה, כי כנראה כולם חושבים שהרכב האוטונומי זה הדבר הבא. זה לעתים נראה כאילו זאת תערוכת מכוניות ולא תערוכת המובייל, הסלולר, אבל עדיין הרבה טכנולוגיות של קישוריות. רואים גם המון, כל מה שקשור ל-IoT, Internet of Things, הכל מחובר, מה שנדמה לכם או לא נדמה לכם, חיברו אותו לרשת ואתם יכולים להתחבר ולדבר אליו. כל הנושא של אנדרואיד פה מאוד חזק, גוגל נותנת עבודה מאוד חזקה, בהמון ביטנים היא מקדמת את עצמה ומראה את עצמה. קשה מאוד לפספס את גוגל בתערוכה, אני במקביל עושה לכם סיבוב היכרות עם הכניסה, כאן מאחוריי זה הכניסה למה שנקרא גני התערוכה. עכשיו בוקר, אז המון המון אנשים מגיעים. אנחנו נשתדל להביא לכם עוד ידיעות, כמה שיותר, ודברים מעניינים. אתם מוזמנים לעקוב באתר שלנו, בג'ירפה כמובן. רגע, איפה הג'ירפה? הנה הג'ירפה. לעקוב ולראות את כל העדכונים הכי חמים ולקרוא את כל החדשות. נשתדל לעשות את זה כמה שיותר מהר וכמה שיותר מעניין. אז אני רון פיירמן מברצלונה, אני מקווה שתעקבו ותיהנו.